שלכם הינו היום המיוחד והחשוב בחייכם. עבורו עמלתם וטרחתם רבות. לכן חשוב שברגעים המרגשים הללו תהיו מוקפים בבעלי המקצוע הטובים ביותר בתחום. כאלו המעריכים את הזכות שניתנה בידם לתעד את היום המאושר בחייכם. יחס אישי וצמוד, שירות אדיב ומסור, אמינות ללא פשרות ובעיקר ניסיון רב. הם המפתח להצלחת האירוע שלכם. פריים טיים, סטודיו לצילום אירועים, הקיים כ-8 שנים, ומביא לתחום הצילום מימד חדש וייחודי, למפגש שבין הצילום לאומנות. פריים טיים, בניהולם של שרית ומוטי, הינו סטודיו עם נגיעות מקצועיות, שמתמחה בצילום אירועים ותיעוד דוקומנטרי. היצירתיות מובילה, והמקצועיות מיישמת. זה המוטו של פריים טיים, ועליו הם לא מתפשרים. בפריים טיים סטודיו עומד לרשותכם הציוד החדיש והמשוכלל ביותר, וצוות צעיר, קריזמטי וחרוץ, שלא יסיר מכם מבט בלו לרגע אחד, וינציח עבורכם את הרגעים היקרים, כי הרי כולנו מסכימים שהצילום זה מה שנשאר. התקשרו עוד היום לפריים טיים סטודיו, 088-544-768, 41, גן יבנה.